ערב טוב לחברים משיכון רמון, אנחנו כאן בטייסת תחזוקה מסדרים לכם ערב נפלא, ערב עצמאות שמח ומהנה. גבירותיי ורבותיי, כן, אנחנו כאן נארגן לכם הדלקת משואות וגם זיקוקים וגם מופע ילדים, ריקודים, שירה וחגיגה. כן, ככה אנחנו ממש נעשה את כל הפליקלקים לאחור, גלגולים ושפגט. אל תריבו, כי יש מתנות לכל הילדים! האוכל יהיה פה בשפע, כיד המלך. כל הפינוקים, כל האפשרות. יהיה כאן קור אימים, אז לא לשכוח להתלבש יפה, לבוא בגדים חמים ופחימה. גם אל תדאג, אנחנו קנינו לך מרגז. ובסוף, כרגיל, אחרי שהכל יירגע ויגמר, תחזוקה גם תנקה. תבלו!